ריקוד מעגל, אתה שבשמיים, מתחילים על קו המעגל, חלק ראשון, פתח, סכל, סיבוב 2, 3, 4, לפנים, קדימה, פנים לכיוון ההתקדמות, משקל, משקל, אני נכנס לאחור למרכז המעגל, מפנה כתף ימין, יוצא באותו קצב, וזה חוזר פעמיים, פתח, 2, סיבוב 2, 3, slow, slow, and 1, 2, 3, sway, sway, we're going inside, 5, 6, and 7. We're starting now the second part with the back to the center. 1, 2, open your left. Now we're starting Yemenite. Yemenite, we're turning to your right, and we're going back, left, right, left. We're doing the same thing with the face outside. 1, 2, 3, and 4. Yemenite, right, and half turn, and we finish the second part. חלק שני סיימנו, עוברים לחלק הבא שלנו. חיבור קטן של משקל ומשקל. עוברים לחלק השלישי. עלייה וציר, שמאל ימין שמאל עם כיוון ההתקדמות, שני צעדים, אני נכנס פנימה. לאט, לאט, נכנס פנימה. יוצא החוצה אל קו המעגל, ברגל שמאל לאחור, והפעם יש לנו ברגל ימין לאחור, ארבע, ספירה של ארבע. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, עם ניטור קל, ואני כבר עובר לחלק הבא. פתח, סכל, צעדה תימנית. פתח, סכל, צעדה תימנית, נכנס פנימה, נשאר עם הפנים החוצה, אני הולך ימינה על קו המעגל, עם יד ימין, אחת, שתיים לאחור, עצור, פנייה חזרה חצי סיבוב, ואז אני חוזר על כל החלק, כולל העלייה, עד סיום הריקוד, מסיימים את הריקוד באחת, סגור, אחת, סגור, עלייה עם הידיים, סיימנו. אתה שבשמיים. אוסף את כל חושי עמוק אל תוך הנשמה, חושב בזמן הכל היה אחרת, פתאום כאילו אין יותר מקום לאהבה, ולתקווה כבר לא פותחים הדלת, ואם האדמה זועקת מתוכה את הכאב, תפילה זכה היא מבקשת, תחנה את הלב. בורא עולם, אתה שבשמיים, רואה הכל שומע עוד תפילה, עשה להם שישלפו ידיים, ולא נדע אף פעם מלחמה. בורא עולם, אתה שבשמיים, אדון הרחמים והסליחה, אנא פקח ילדיי עיניים, וראה להם את התקווה. הטובה עדיין מחזרת, אולי יבוא היום הטוב ואז נדע, ימים של צחוק ואהבה אחרת. ואם האדמה זועקת מתוכה את הכאב, בתפילה זכה היא מבקשת, תחנה את הלב. שבשמיים רואה הכל שומע כל תפילה, עשה להם שישבו ידיים, ולא נדע אף פעם מלחמה.
השמיים אדון הרחמים והסליחה עד הפקח ילדיי עיניים